היונות, זה הסרטון התשיעי שלי אם אני לא טועה, ואני רוצה להראות לכם את הלייקים שלי. אז אני אתחיל. יש לי את הלייק הזה של אייב קוסמטיקס, משהו כזה, והוא אפרסק, מספר 17. רגע, אני אנקה את המצלמה שנייה. יש לי את הלייק הזה של אייב קוסמטיק, מספר 8. גם כזה ורוד ממש יפה. זה מספר 8 אמרתי כבר? אם לא, אז אם כן, אז סליחה. יש לי את הלק הלבן הזה של אייב קוסמטיק. הוא מספר 11. הוא ממש טוב. נתחיל עכשיו עם הלקים של דליה. יש לי הרבה. זה הלק של דליה עם נוצץ. הוא מספר 22. כן, יש לי חברה בחדר. הוא ורוד. סרט שזה קורה להם. המצלמה פשוט היום לא באיכות כזאת גבוהה, כי אח שלי נגע בה, אבל זה ורוד. יש לי את הלק הזה שהוא זהב של דליה, הוא מספר 313. זהב. את זה קיבלתי מסבתא שלי. היא בעצם התחילה להתאסף לפני שנה אם אני לא טועה. הוא בעצם כזה, הוא ירוק, ויש פה טיפה נצנצים, טיפה לא מוגזם, ופעם אחת שמתי אותו והוא עזר לי בחושך, כי זה היה חושך עם טיפה. לא אמרתי מספר, 30. יש את הלק הוורוד הזה שאני מתה עליו, באמת הוא ממש לק יפה, הוא מספר 357. יש לי את אני אתחיל את הצבע הזה של דליה. הוא מספר 188 והוא מדהים, באמת מדהים. הוא יפה ממש. באמת כל הוורודים של דליה הם ממש ממש יפים. יש לי עוד לק שאתם בטח תחשבו מה זה הכל אותו דבר, אבל זה ממש אחר. הוא כהה, הוא בהיר והוא מרקר. הוא בעצם מספר 20. יש לי את הלק הזה שהוא בעצם תכלת, זה מה שיש לי אצבעות. הוא כמו פנינה, אבל כחולה. הוא מספר 80. יש לי את הלק הזה של דליה שהוא בעצם כחול. והוא מספר 370, אני משתמשת בו ממש ממש הרבה. אני אעשה לכם סרטונים של כל מיני לקים. עם הלק הזה יותר נכון. זה לק תכלת, מספר 359, הוא מהמם. חלק מהלקים שלי לא פה, אז אני לא יכולה לעשות לכם את הסרטון במלואו, אבל שכחתי אותם באיזשהו מקום, אבל לא נורא. יש לי את הלק הזה של דליה, שהוא סגול, הוא מספר 29. יש לי את הלק הזה שהוא סגול זוהר, אם אתם יכולים לראות. הוא מספר 65. אוקיי. זה ורוד עם נצנצים.
מספר 286. זה מספר 352. הוא סגול. פה טיפה אדום. לא יודעת למה. ככה קיבלתי את זה. יש לי את הלק הזה שזה לק אדמדם ורוד. או כתום. פה הוא נראה לכם כתום. זה ורוד אדום. אתם רואים את זה בתור כתום. בואו נראה איך תראו את הכתום. טוב, אז זה ורוד אדום. זה הכתום. המספר של הוורוד אדום הוא מספר 18. המספר של הכתום 252. יש את הלק הזה שהוא בעצם לק. הלק הזה שהוא בעצם אדום זוהר. 203. בינתיים כל מה שהראיתי לכם זה של אווה קוסמטיק. אייב קוסמטיק או איך שלא קוראים לזה, ושל דליה. עוד לא גמרתי. אוקיי, יש את הלק שהוא שחור, את הלק הזה שהוא שחור של דליה, 43. את הלק השקוף הזה, שהוא מספר 14. את הלק הצהוב, שהוא מספר 253. עכשיו הלקים שקניתי באילת, זה ליד הטיילת איפה שהכדור. קניתי 6, אחד התייבש שזרקתי אותו, ואחד נשבר לי. זה ורוד, בהיר. זה כסף. זה ורוד נצנצים מהלב, ממש יפה. זה תכלת. אוי, לא אמרתי מספרים. זה הוורוד הבהיר, מספר 100. הכסף הוא מספר 201. הוורוד המאלף הוא 82. והתכלת הוא מספר 218. לוקים של שיק. אוקיי, אז את שתי אלה, ויש לי עוד 2 כאלה שהם לא פה. אחותי ביקשה להשתמש בהם, אז נתתי לה. זה ורוד לפרנץ', אני משתמשת בו לפרנץ', הוא בסיס. הוא 251. זה לק אדום, מספר 80. הוא ממש ממש יפה. אני אראה לכם עוד לקים בהזדמנות. זה לק של שיק, מתפוצץ. אז אין מספר. אז אני לא יכולה להגיד לכם. לק ורוד של שיק הוא מספר 2. כזה. זה לק אדום מספר 245. הוא טיפה יותר כהה מזה. טיפה. זה אני בעיקרון שמה לפעמים ברגליים. לא תמיד, אני לא משתמשת בו כל כך. כמו שהראיתי לכם בדוגמה, זה טיפה יותר גדול, והוא מספר 251, כמו שכבר הראיתי לכם. זה לק
בסיס, מספר 40, הוא בצבע של הציפורן, לא רואים אותו כמעט, הוא רק מבריק אותה וטיפה. זה לבן נצנצים, הוא מספר 18. אני אראה לכם את הלקים של ניצה. לק מתפוצץ לבן, לק מתפוצץ ורוד, לק מתפוצץ שחור. לק של ניצה פרנץ', מספר 12, הלק המתפוצץ השחור מספר 12, הלק המתפוצץ הוורוד מספר 43, והלבן מספר 17. לקים של ביוטי קר, פרנץ', יש לי 2 כאלה, אני אראה רק אחד. לק לבן מספר 10, לק בצבע גוף מספר 11, ולק שקוף מספר 3. ערכת פרנץ'. אוקיי, זה בעצם לק נצנצים, כסף, וזה מנקד ופרנץ' שחור. זה משמר לק, זה מחזק לק, וזה גם משמר לק, וזה מגה גלוס ומבריק. נראים לכם אותו דבר כל הלקים האלה, אבל הם לא. בעצם הזמנתי אותם, ואם אתם רוצות את הקוסמטיקאית שלי שאני מזמינה ממנה דברים, אז תכתבו לי למטה, אני אתן לכם את המספר שלה. אז זה הלקים שלי. זה לא הכל, כבר אמרתי, אבל זה מה שיש לי ואני שמחה מזה. ביי.